אני רוצה לענות על שאלה שנשאלה בקווירה, השאלה הייתה באנגלית, אני אקריא אותה ואז אני אתרגם אותה. What are the basic power team positions to surround a real estate investor with in order to successfully invest in wholesale and multifamily real estate acquisition and build a healthy portfolio? השאלה הנשאלת היא, מה הם השחקנים או מי הם האנשי הצוות שאני צריך לצידי כשאני משקיע בנדלן, בנדלן, אני מתמצאת בנדלן, בנדלן בשירות, בשביל שיהיה לי פורטפוליו בריא וכמו שצריך. לענות לשאלה הזאת, אני חושב שיש 8 שחקנים עיקריים שאתה צריך לצידך או לצידך. אני הולך לפי סדר החשיבות, ולא כל השחקנים זה חייב להימצא, אבל מומלץ יהיה או את רובם או את חלקם, ואני הולך לפי, כמו שאמרתי, לפי סדר החשיבות. השחקן הראשון או האיש צוות הראשון שלך הוא בעצם סוכן או מתווך הנדלן שמכיר את אותו אזור, שיודע מה קורה באותו אזור, יש לו גישה למאגר הנתונים המקומי לראות את כל הנתונים של הנכסים, דבר שהוא יתרון על פני אנשים שאין להם את הגישה הזאת. הגישה הזאת היא בדרך כלל ניתנת אך ורק לסוכנים, והיא קשה להשגה באופן מלא אם אתה לא סוכן. הבן אדם הנוסף שאתה רוצה בצוות שלך זה מנהל נכס טוב. בהנחה שאתה מתכנן להחזיק את הנכס אפילו לתקופה קצרה, נגיד כמה חודשים או שנה, כנכס להשכרה עד שתחליט אולי מה לעשות איתו, אולי אתה בכלל, זה התוכנית שלך מלכתחילה, אתה רוצה שיהיה לך מנהל נכס שייצג אותך על הצד הטוב ביותר כשאתה נמצא במקום אחר, אולי אפילו באותו אזור, ובעצם ידאג לאינטרסים שלך מול ההשכרה ומול הניהול השוטף של הנכס. הדבר השלישי ואחד החשובים הוא שיהיה לך איזשהו מאמן, קואוץ', מנטור, אני לא יודע, תקרא לזה איך שאתה רוצה, זה מאוד מאוד חשוב, בין אם אתה מכיר את השוק האמריקאי ואתה משקיע ותיק, ובין אם אתה בעיקר אם אתה משקיע מתחיל. המנטור בעצם יעזור לך להתכוונן, להתגבר על בעיות, תוכל לעשות brainstorming עם המנטור, תוכל לפנות אליו עם כל מה שקשור לתמיכה בכל התהליך הרכישה והתהליך של ההחזקה של הנכס. טוב שיש מישהו שמכיר את המטריה, יודע איך להתמודד עם בעיות ויודע איך לעזור לך להתמודד עם הבעיות האלו. הבן אדם הנוסף שאתה, הבא בתור ברשימה שאתה רוצה, זה מהנדס בדיקת נכס, באנגלית זה נקרא inspection או inspector. הוא יבוא ובעצם יעשה בדיקה של מצב הנכס, ובמידה ויש בעיות עם הנכס, הדוח שלו אמור להפיק את אילו בעיות יש ואפילו מה הם העלויות הצפויות לתיקון אותם בעיות. זה עוזר מאוד כשרוצים להגיש הצעה, לדעת מה מצב הנכס מצד אחד, וגם מהווה סוג של תחמושת מול המוכר, ואומרים לו הנה הבעיות שיש, הנה הדוח, בבקשה, אנחנו רוצים את התייחסות שלך, או תתקן אותם או תוריד במחיר וכדומה. הבן אדם הנוסף, הבן אדם הבא ברשימה זה בעצם שמאי מקרקעין, שבעצם ילך ויאמת ויוודא מהו שווי השוק של אותו נכס. חוץ מהשחקנים האלו, מהאנשי צוות האלו, חשוב שיהיה עורך דין שיעזור לך גם להיות, לבצע את ההשקעה בצד הבטוח ביותר, גם איזשהו בן אדם שיש לו ראייה כוללת של המערכת, לראות איפה אתה נמצא או חשוף מול כל מיני בעיות, וכמובן לעבור על חוזים למיניהם במידת הצורך. בן אדם הבא שאתה רוצה בצוות שלך זה איש מיסים או רואה חשבון, שלא רק יעזור לך להכין את המיסים ולהגיש אותם, אלא בעצם יעזור לך לתכנן בצורה נכונה את התכנון המס מצד אחד, וגם יעזור לך בהבנה של אילו פריטים אתה יכול בעצם להתכזז אליהם, אילו פריטים אתה אינך יכול וכדומה. והבן אדם האחרון בצוות זה איש ביטוח, איש ביטוח שבעצם יוודא או שיבנה לך את התוכנית ביטוח הרצויה לנכס או לנכסים, או יעשה ריוויו לביטוח שיש לך כרגע, או ריוויו לביטוח שיש לך פעם בחצי שנה, שנה, כדי לוודא שהכל נעשה כמו שצריך. ולכן אני רוצה, וכאמור אני רוצה לחזור על הרשימה, סוכן נדל"ן, איש ניהול נכס, מאמן או מנטור, איש מהנדס בדק נכס, שמאי, עורך דין, איש מיסים ואיש ביטוח. לא כל השחקנים האלו מחויבים במציאות, האמת שאפשר גם להסתדר בלי אף אחד מהם, אבל טוב שיהיה את כולם או לפחות חלק מהם כשאתה משקיע ב,
בנדלן, לפחות מההיכרות שלי, בנדלן בארצות הברית.